שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיעור השבועי על פרשת השבוע. פרשת השבוע היא פרשת וישב, ובדרך כלל כשלומדים את פרשת וישב, אז מתמקדים בקנאה של האחים ביוסף על חלומותיו, במכירת יוסף ובכל התלאות שעברו עליו עד סוף הפרשה, כשהוא יורד למצרים ומוצא את עצמו בכלא. אני היום לא אדבר על כל זה. אלא על משהו שנמצא באמצע הפרשה והוא נושא מהותי ביותר, נושא מאוד חשוב. אני קורא לנושא הזה היום, שנדבר עליו, יהודה ותמר, סוד מלכות בית דוד. כן. כן. אז יש פה עניינים מאוד מהותיים ואנחנו ננסה לכסות כמה שניתן יהיה לפי הזמן שיהיה לנו. מחר בערב היורצייט של אבא של אישה חשובה בלוס אנג'לס שמארחת תמיד את השיעורים שלנו ביקשה להקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמת אביה יצחק בן רחל עליו השלום תהא נשמתו צרורה בצרור החיים השיעור הזה דברי התורה שיאמרו התובנות היתרות וההתקרבות שיהיה לנו בעזרת השם להשם ולתורתו אז קודם כל זה בשבילנו, דבר שני שזה יהיה לזכות עליית נשמתו של יצחק בן רחל. אוקיי, <coughs> okay. אז ככה, כמו שאמרנו, הפרשה מתחילה בחלומות של יוסף, בקנאה שהאחים מקנאים בו, אבא שלו שולח אותו לבקר אותם בשכם, הם רוצים להרוג אותו, בסוף יהודה מציעה. מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, לכו נמכרנו לישמעאלים, ומוכרים אותו לישמעאלים, למדיינים, והוא מתגלגל למצרים. כל זה מתואר בפרק ל"ז. ופרק ל"ח כתוב כך. כלומר, באמצע, לכאורה היה צריך להמשיך מיד מה קרה איתו כשהוא ירד למצרים, הוא ירד לפוטיפר וכן הלאה, שזה באמת הפרק הבא, פרק ל"ט. אבל פתאום באמצע יש פרק ל"ח, שהוא פרק שלם, של... י"ט פסוקים אני חושב, או משהו כזה, נראה עוד מעט. וכל הפרק הזה פתאום עוסק במשהו שנראה מאוד צדדי, חשוב, אבל הוא לא, הוא כאילו נכנס באמצע הסיפור של יוסף. אז בואו נראה מה כתוב כאן. <clears throat> ויהי בעת ההיא. בעת ההיא, זאת אומרת, לכאורה בפשט זה בזמן ההוא. בדיוק באותו רגע, לא ברור. כנראה שזה היה כמה שנים קודם לכן. ועל הרקע הזה זה, זה קצת, שוב, זה אומר דורשני מדוע אה, אה, בתורה זה בדיוק ממוקם כאן. בואו נראה את הסיפור. הסיפור כשלעצמו מוכר, אני אעשה רק את ההדגשות הנדרשות כדי לבאר את הנושא שעליו אנחנו רוצים לדבר. ויהי בעת ההיא וירד יהודה מעת אחיו, הביטוי הזה טעון הסבר, מה זה וירד יהודה, מעת אחיו, ויית עד איש עד עולמי ושמו חירה. ‫וירא שם יהודה, אז יש לו חבר בשם חירה מהעיר אדולם, או מהעיירה אדולם, ככה זה לפי הפשט, יש כמובן דברים נוספים פה ברבדים הפנימיים יותר. בכל מקרה, יש לו חבר בשם חירה, באזור הזה של אדולם. ‫וירא שם יהודה בת איש כנעני ושמו שועה, ויקחיה ויבוא אליה. יהודה מתחתן. עם בת איש כנעני. עכשיו בואו נזכור שאברהם מאוד מאוד הקפיד לא לקחת ליצחק אישה מבנות כנען. רבקה ויצחק הייתה להם מורת רוח מנשותיו של עשיו והם שלחו את יעקב לחרן כדי לא לקחת אישה מבנות כנען. והנה כאן יהודה נושא אישה, בת איש כנעני. ויקחה ויבוא אליה, ותער ותלת בן. ויקרא את שמו ער. ותער עוד ותלת בן, ותקרא את שמו נן. ותוסף עוד ותלת בן, ותקרא את שמו שלה. והיה בכזיו, בלידתה אותו. שלושה ילדים נולדים ליהודה מאותה אישה כנענית. ויקח יהודה אישה לער בכורו, ושמה תמר. וכאן מתחיל סיפור גדול. יהודה מחתן את בנו הבכור, ער, עם אישה בשם תמר. במדרש כתוב שתמר זו הייתה ביתו של שם בן נוח. יכול להיות שמדובר בצאצאית של שם בן נוח, אבל כך כתוב במדרש, ובקבלה יש לזה הסברים מאוד מאוד עמוקים. בכל מקרה היא לא הייתה כנענית, תמר זו. אם היא מצאצאי שם, אז היא לא מקנן, מקנן כי קנן הוא מצאצאיו של חם. נראה שוב. ויקח יהודה אישה לער בכורו ושמה תמר. ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם וימיתהו השם. ויאמר יהודה לעונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה. וכאן כתוב גם כן דבר מאוד גדול, שנגענו בו בזמנים אחרים, במקום, בשיעורים אחרים, כל הנושא של ייבום. זאת אומרת, הוא מופיע בתורה לנו כציווי בספר דברים, בפרשת כי תצא. אבל אנחנו רואים כאן שעוד לפני מתן תורה, היה את העניין הזה של ייבום. אם יש שני אחים ואחד מהם נשא אישה ומת בלא ילדים, אז אחיו של הבעל צריך לייבם את אשתו. כך אומר יהודה לאונן, בוא נא אל אשת אחיך וייבם אותה, ועקם זרע לאחיך. וידע אונן, כי לא לא יהיה הזרע. והיה אם בא אל אשת אחיו ושיחט ארצה לבלתי נתון זרע לאחיו, הוא לא היה מעוניין להיות, לעשות שם לאחיו, ויירה בעיני השם אשר עשה, וימת גם אותו. ואז יהודה מוצא את עצמו עם שני ילדים שמתו, בגיל צעיר מאוד. ויאמר יהודה לתמר כלתו, שבי אלמנה בית אביך, כי הרי יש בן שלישי, והוא עכשיו אמור להיות המייבם. אז הוא אומר ליהודה לתמר, הוא עדיין צעיר, שבי תחזרי הביתה לבית אביך, עד יגדל שלה בני. עכשיו למעשה הוא דחה אותה, כי הוא חשש, כי אמר פן ימות גם הוא כאחיו. יכול להיות שיש פה איזה מזל לא טוב עם האישה הזאת, ושני ילדים... שהיו לו כבר מתו, הוא לא רוצה להפסיד את הבן השלישי שלו, לכן הוא דחה אותה ואמר לה, חכי עד שהוא יגדל, בינתיים הוא לא אה, אישר אה, ששלה יישא אותה לאישה. ותלך תמר ותשב אביה, שימו לב להמשך. וירבו הימים, עברו ימים רבים, ותמות בתשוע אשת יהודה. אשתו עכשיו מתה. זאת אומרת עכשיו גם אב שכול לשני בנים וגם אשתו הכנענית מתה. ותמות בת שועה אשת יהודה ויינחם יהודה ויעל על גוזזי צונו הוא וחירה, חירה אמרנו חברו שאליו הוא בכלל שם אצלו באזור של אדולם שם הוא הכיר את בת שואה אותה אם ילדיו שמתה עכשיו. אז הוא ויינחם יהודה ויעל על גוזזי צונו הוא וחירה האדולמי תמנתה ויוגד לתמר לאמור, עכשיו בואו נשים לב היטב מה קרן קרה, ויוגד לתמר לאמור, הנה חמיך עולה תמנת על אגוז צונו. והיא מבינה עכשיו, אם היא לא הבינה את זה קודם לכן, אני יכול להיות שהיא כבר הבינה את זה מההתחלה, שהוא התחמק, והוא לא, אמר ששאלה קטן כי הוא לא רצה, שהוא חשש לחתן אותה עם שלה. היא מאוד רצתה שני דברים. קודם כל ליבם, קודם כל שיהיה זכר לבעלה הראשון, ער, אבל דבר שני, כתוב במדרשים ובקבלה, שהיא רצתה להקים את מלכות בית דוד. וזה אומר שהיא הייתה, היו לה ידיעות וכוחות, אם היא ביתו של שם, אז שם הוא נביא. והיה לה גם כן יכולות כאלה, ובכל מקרה, בגלל רצונה זה, ויוגד לתמר לאמור, הנה חמיך עולה תמנת על אגוז צונו, ותסר בגדי אלמנותה מעליה, ותכס בצ... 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 בצעי ותתעלה ותשב בפתח, בפתח עיניים אשר על דרך תמנתה, כי ראתה כי גדל שלה והיא לא ניתנה לו לאישה. עכשיו, <coughs> אם שלה לא, לא... <coughs> לא ייבם אותה, אז הבא בתור, כאילו, זה צריך להיות האח, אבל אם זה לא האח, אז זה יכול להיות האבא, איזשהו איז קרוב משפחה. אז זה מה שהיא תכננה לעשות. <coughs> והיא ידעה שיהודה עובר שם בצמתים האלה. ויראה היהודה, בואו נראה את ההמשך. ויראה היהודה, ויחשביה לזונה, כי כיסתה פניה. וית אליה אל הדרך, ויאמר הבה נעבור אלייך, כי לא ידע כי קלתו היא. ותאמר, מה תיתן לי כי תבוא אליי? ויאמר, אנוכי אשלח גדי עזי מן הצאן, ותאמר, אם תיתן ערבון עד שולחך. ויאמר, מה הערבון אשר אתן לך? ותאמר, חותמך ופתילך ומתך אשר בידיך? וייתן לה. ויבוא אליה, ותהר לו. מההיריון הזה יצא פרץ. אנחנו נגיע לזה בהמשך. פרץ הוא... עשרה דורות אחרי פרץ ייוולד דוד המלך. מפרץ, בן אחרי בן אחרי בן, עד ישי אבי דוד. דוד הוא העשירי לפרץ. אוקיי, ויבוא אליה ותהר לו. ותקום ותלך, אחרי שהשיגה את מה שהיא רצתה, היא פשוט חזרה בחזרה, היא רק התחפשה לזונה, היא לא הייתה כזאת. ותקום ותלך. ותסר צעיפה מעליה ותלבש בגדל מנותה וישלח יהודה את גדי העיזים ביד רעהו האדולמי לקחת הערבון מיד האישר הוא נתן לה את מטהו, פתילו וכולי ולא מצאה וישאל את אנשי מקומה לאמור איה הקדשה היא בעיניים על הדרך ויאמרו לא הייתה בזה קדשה קדשה זה זונה בעצם שהיא נקראת קדשה מכיוון שהיא מקדישה את עצמה זה, זה לעומת זה עשה אלוקים, כמו שאדם שמקדיש את עצמי, הרי לאדם יש גוף ונשמה. אם הוא שם את הרוחניות במרכז, והגוף טפל אליה, אז הוא קדוש. האנטיתזה של זה, זה לבטל את הקדושה הרוחנית, ולרתום את הרוח לחומר, כאשר החומר הוא המרכז, הגוף הוא המרכז. המקרה הזה זה נקרא קדש, או קדישה. זה, זה לעומת זה. אם הו"ו זה החלק הקדוש, בלי אביו, קדש או קדשה, זה הדבר ההפוך. אז 음, הוא שולח כאמור יהודה, גדי עיזים ביד רעהו העדולמי, ולא מצא. הוא שואל, החבר שואל, יש פה, איפה הקדשה הזאת? אמרו, אמרו לו, לא הייתה בזה קדשה, אנחנו לא מכירים פה בכלל שזה צומת שיושבות שם אנשים מהסוג הזה. והוא לא מצא. ויש... וישוב אל יהודה ויאמר לא מצטייה, וגם אנשי המקום אמרו לא הייתה בזה קדשה. ויאמר יהודה, תיקח לה, אוקיי, אז הלכו אל, הדברים שנתתי בתור ערבון, פן יהיה לבוז, הנה שלחתי, עשיתי את ההשתדלות, שלחתי הגדיע זה, ואתה לא מצטה. חלפו שלושה חודשים, ויהי כמשלוש חודשים, אז ההיריון ניכר, בעיקר אם הוא של תאומים, כן? ויהי כי משלוש חדשים, ויוגד ליהודה לאמור, זנתה תמר כלתך. מכיוון שהיא הייתה מיועדת לייבום, אסור היה לה להתחתן עם אף אחד אחר עד שיהיה ייבום, והנה היא בהיריון, אז השמועה הגיעה ליהודה שתמר בהיריון. ויוגד ליהודה לאמור, זנתה תמר כלתך, וגם הנה הרה לזנונימה. ויאמר יהודה, הוציאוה ותישרף. היה דיון שלם בבית דין. הוציאה ותשרף מכיוון שהיא, כמו שאמרתי קודם לכן, ביתו של שם, ושם הוא כהן לאל עליון, ובת כהן שזנתה דינה שרפה. ויאמר יהודה, הוציאוה ותשרף. היא מוצאת, כבר נגמר הדין, והיא בדרך להוצאה להורג, והיא שלחה אל חמיה לאמור, כלומר ליהודה, לאיש אשר אל אלו אנוכי הרע. ותאמר, הקרנה, למי הפתוח, החותמת? והפתילים והמטה האלה. עכשיו, יהודה נמצא בדילמה לא פשוטה. מצד אחד, הוא השופט, הוא הדיין, הוא אדם מכובד, ואם הוא יודע, אז הוא יודע שהוא בעצם קיים יחסים עם זונה, וזה לא פשוט. מצד אחד, זאת אומרת, ליוקרה שלו. מצד שני, הוא מבין מה יקרה פה. אם, אם, הוא, אם היא תישרף, אז גם הילדים שלו יישרפו. ויכול להיות שגם לא היה איזשהו מושג על שושלת בית דוד וכן הלאה. ושימו לב מה קורה. ויאמר, ויקר יהודה, הוא זיהה את החותמת ואת הפתילים ואת המטה. ויקר יהודה ויאמר, צדקה ממני. נראה עוד מעט, אני ציינתי את שתי המילים האלה, בהמשך נראה מה זה אומר. ויאמר, צדקה ממני. כלומר, קודם כל הוא הודה שאכן הוא האבא ולכן היא לא זנתה, שהרי הוא אחד. מאלה שיכולים לייבם אותה, ולכן אין פה בעיה של יבמה שהייתה צריכה להתייבם ולא התייבמה, שהרי הוא בעצם מייבם לגיטימי. על... כי על כן לא נתתיה לשאלה בני, ולא יסף עוד לדעתה. ויהי בעת לידתה, אוקיי, נגמרו תשעת החודשים, ויהי בעת לידתה, והנה תאומים בבטנה, תאומים, תאומים עם א', ויהי בלידתה, ואז קורה, התורה מתארת פה דבר מעניין, ויהי בלידתה וייתן יד, הראשון, היו תאומים. אז הראשון יצא, ובעצם הוציא את ידו ראשונה. ותיקח מילדת ותקשור על ידו שני. לאמור, זה יצא ראשונה. ואז הוא מתחרט, מכניס בחזרה את היד. ויהי כמשיב ידו, והנה יצא אחיו. ותאמר המילדת, מה פרצת עליך, פרץ? מה בוער לך לצאת פת, לפניו? מה פרצת עליך, פרץ? ויקרא שמו פרץ. ואחר יצא אחיו אשר על ידו השני ויקרא את שמו זרח. זהו, זה הסיפור. אז יש פה לא, לא י"ט פסוקים, אלא 30 פסוקים בפרק הזה, וכאן מתוארת לידתו של פרץ, שהיה אבי אבי, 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 אביו של דוד המלך. זאת אומרת, כמו שאמרנו, עשרה דורות מפרץ עד דוד. זהו, זה הסיפור, והסיפור הזה כאילו... חלילה, לא, לא יפה להגיד ככה, אבל אני כאילו, רק כדי להמחיש את זה, הוא כאילו תקוע פה באמצע בתוך כל הסיפור של יוסף. יש לפני זה את החלומות של יוסף, את שנאת האחים, את מכירתו למצרים, פתאום נכנס פה כל הסיפור הזה, ואחרי זה הפרק הבא מתחיל במילים, ויוסף הורד מצרימה. זה כאילו פה ממש באמצע, עכשיו מבחינת הזמן, למרות שכתוב בתחילת הפרק הזה, ויהי בעת ההיא וירד יהודה, המפרשים עושים פה את החשבון שזה לא יכול היה להיות בעת ההיא. אלא זה היה לפחות עשר שנים קודם לכן. ולכן זה עוד יותר דו, אומר דורשני, מדוע זה כתוב כאן? למה פרק ל"ח, עם הנושא שהוא נמצ... דן בו, נמצא פה בין פרק ל"ז ול"ט, שבהם הדיון הוא על הסיפור של מכירת יוסף? יש כאן בעניין הזה, אז גמרנו את הפסוקים. כמו שאמרתי, אני חושב שהסיפור כשלעצמו ידוע, אני עשיתי כמה הדגשות. ושימו לב, יש פה עניין מאוד מאוד מהותי, מאוד גדול וחשוב, ונצא לדרך עכשיו לנסות להבין מה קורה כאן. <clears throat> יהודה, בסופו של דבר, צריך להחליט, אחרי שמראים לו, שהיא מראה לו את החותמת ואת הפתילים ואת המטה, והוא אומר, צדקה ממני. בואו נראה מה אומר על זה רש"י. צדקה, אומר רש"י, פר, פסוק כ"ו, צדקה בדבריה. ממני, ממני היא מעוברת. זאת אומרת, זה הפשט של המילים. צדקה ממני, אכן אני האב, ממני היא מעוברת. עכשיו הוא מביא את המדרש, רש"י. ורבותינו, זיכרונם לברכה, דרשו, שיצאה בת קול ואמרה, ממני ומאיתי יצאו הדברים. בת קול זה... הש... הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא היה מוסר אינפורמציה לנביאים באמצעות צינור הנבואה, יש צינור שנקרא בת קול. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בבת קול יצאה בת קול ואמרה ממני, צדקה, זה אמר יהודה. ממני, זה אמר הקדוש ברוך הוא, ממני ומאיתי יצאו הדברים. לפי שהייתה צנועה בבית חמיה, גזרתי שיצאו ממנה מלכים. ומשבט יהודה גזרתי להעמיד מלכים בישראל. כך רש"י מביא בתמצית את דברי המדרש כאן, בפירושו לפסוק הזה, ויאמר יהודה צדקה ממני. בואו נלך לראות את הדברים כפי שהם מופיעים במדרש. אז אני אראה פה שני מקורות בגמרא. המקור האחד הוא מסכת סוטה דף י. הגמרא אומרת כך, צדקה ממני, שואלת הגמרא מנה ידע. מאיפה הוא יודע שזה ממנו? כלומר, אם יהודה, אם יהודה הוא זה שאומר את שתי המילים, גם צדקה וגם ממני, הוא יכול להגיד צדקה, כי יש הוכחה שהחותמת והמטה והפתילים זה שלו, הוא מזהה אותם, זה שלו, אכן. אבל איך, איך הוא יכול לקבוע שהיא מעוברת ממנו? אומר רש"י, על השאלה של הגמרא, מנה ידע, מאיפה הוא יודע שממנו היא מעוברת? שמא אף אחרים באו עליה? יצאה בת קול ואמרה, ממני יצאו כבושים. אז, אז לכן הגמרא אומרת שהממני זה לא הוא אמר, כי הוא לא יכול לקבוע את זה בוודאות. הוא יכול להגיד, היא צודקת, זה שלי החותמת והפתילים. אבל איך הוא יכול לקבוע שזה, שהיריון, שהילדים האלה, שה, שהעוברים האלה הם ממנו? אז לכן אומרת הגמרא, לא הוא אמר את הממני, הבת קול אמרה את זה. זאת אומרת, זה דברי האלוקים. עכשיו, מה אמרה הבת קול? הגמרא מוסיפה, בפסוק כתוב ממני, מילה אחת, נכון? הגמרא מוסיפה, ממני יצאו כבושים. תראו מה רש"י אומר על זה. <coughs> ויאמר, בת קול כל אמרה. כלומר, כשכתוב, ויאמר, צדקה ממני, אז הווייאמר, צדקה זה יהודה, והממני וה זה ויאמר הבת קול אמרה. ממני יצאו כבושים. אומר רש"י, כבושים, דברים עלומים. זה כמו כביש, או לכבוש. לכבוש זה... לכסות, to press something, ללחוץ דבר. הדברים הם כבושים, הם מתחת לכביש. הם כבושים, הם חסויים. ממני יצאו כבושים דברים עלומים שנגזרו מלפניי, ומה הם? שיצאו מזו, מתמר, מלכים. ואי אפשר לצאת אלא מיהודה. דכתיב, גור אריה יהודה, ואריה הוא מלך החיות, ולכן המלכים צריכים לצאת מיהודה. ממשיך רש"י ומסביר... שם בגמרא בסוטה, כבושים דברי סתר, גזרת מלך, כמו, הוא מצטט פה גמרא במסכת ברכות לגבי חזקיהו מלך יהודה, שישעיהו שיש... הנביא הוכיח אותו ואמר לו, מה אתה צריך לעשות חשבונות של הקדוש ברוך הוא? אז בלשון הגמרא, שמה בברכות, כמו בהדה קבשה דקודשה בריחו, קבשה דרחמנה, למה לך? יש דברים שרק הקדוש ברוך הוא יודע, ואתה לא, לא, לא אמור להתערב בדבר הזה. שוב, מה בעצם רש"י אומר כאן? שהיה פה דברים נעלמים, דברים כבושים. בואו נצטרף לזה עוד כמה פרטים, ואז נוכל להבין יותר טוב מהם הדברים הכבושים האלה, ומה פירוש שהקדוש ברוך הוא אומר, זה ממני. אותה גמרא בווריאציה נמצאת במסכת מכות. בואו נראה שמה, מסכת מכות דף כג עמוד ב, אמר רבי אלעזר, בשלושה מקומות הופיע רוח הקודש, בבית דינו של שם, ובבית דינו של שמואל הרמתי, וברוא, ובבית דינו של שלמה, רוח הקודש. בת קול, רוח הקודש, זה פחות או יותר אותו דבר, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל פחות או יותר זה אותו דבר. והנה, בבית דינו של שם אומרת הגמרא, דכתיב, ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני. שואלת הגמרא את מה שהגמרא שואלת במסכת סוטה, מנה ידה, איך הוא יודע שזה ממנו? דילמה, כי היכי דאזל אי הוא לגבה, אזל נמי אי נשחרינה אחרינה לגבה. יכול להיות שכמו שהוא היה איתה, היו איתה גם אנשים אחרים, אז איך הוא יודע שההיריון הזה זה ממנו? אלא מה? מה זה הממני? הבת קול אומרת את זה. יצאה בת קול ואמרה, ממני יצאו כבושים. כאן רש"י מוסיף עוד קצת, בואו נראה את רש"י במסכת מכות, בואו נראה. הנה זה בא, הנה דבריו של רש"י. בבית דינו של שם, אז קודם כל רש"י אומר כך, בבית דינו של שם לא היה שם חי באותה שעה. שהרי מת, כשעושים את החשבון אז אפשר לראות שהוא מת לפני שנולד יהודה בכלל. כן? אז לא היה שם חי באותה שעה שהרי מת, אלא בית דין שלאחריו. כתוב פה בבית דינו של שם. אלא בית דין שלאחריו מבניו ותלמידיו. קרא לבית דין של שם, כמו בית... שמאי, בית הלל. זה לא הלל ושמאי עצמם, אלא התלמידים שלהם, התלמידים והתלמידים של התלמידים. אז זה נקרא בית דינו של שם. על המילים שרש"י כבר ביאר אותם במסכת סוטה, וראינו מה הוא אמר, כאן הוא מוסיף עוד כמה דברים. בואו נראה. ממני יצאו כבושים, זה מה שאמרה הבת קול, ממני יצאו כבושים, דברים נעלמים הללו מאיתי יצאו, אומר הקדוש ברוך הוא, שלפי שיהודה היה מלך. והיא זכתה לצאת ממנה מלכים, מתוך שהייתה צנועה בבית חמיה, יצתה גזרה זו מלפניי שיצא זרע משניהם. אז זה גזרה משמיים. כך קיבל רבי, מעיקר. לישנחרינא, אומר רש"י, הסבר נוסף ששמעתי עליי, על השלושת המילים האלה ממנה יצאו, יצאו כבושים, לישנחרינא מאיתי הייתה שיצאו ממנה שני בנים הללו לכבוש העולם. כבושים זה מלשון כיבוש. לכבוש העולם, שהרי עתיד דוד ומשיח לצאת ממנה. דוד ומשיח, זה שני הבנים האלה, ולכן כתוב כבושים או כובשים בלשון רבים. כי זה דוד ומשיח. דוד היה מלך ישראל, משיח עתיד לשהות על כל העולם באחרית הימים, וזה ממני. הקדוש ברוך הוא אומר, זה מכוון ממני. אחד מהדברים המאוד מאוד קשים פה, בכל העניין הזה, בכל הפרשה הזאת, זה, זה נשמע לא טוב. יהודה הוא אחד מבניו של יעקב אבינו, והוא אחד משבטי יהב, והוא אדם לכאורה, אמור להיות אדם ראוי וגדול וכן הלאה. איך קורה שהוא הולך בדרך ופונה לאיזו אישה מופקרת? ומקיים איתה יחסים, זה לא נראה טוב. יתרה מזו, עוד יותר לא נראה טוב. איך דוד, מלך ישראל, איך מלכות ישראל באה ממהלך כזה, שהוא לא מהלך מכובד, קדוש. זה נראה לא טוב. אז כתוב במדרש, וירא יהודה ויית אליה אל הדרך. אז כתוב במדרש על זה, אני, אני, אין לי את המדרש הזה כאן, אבל זה מדרש מפורסם. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך הממונה על התאווה, תדחף את יהודה לשם. כלומר, הדברים היו מכוונים, זה לא שיהודה רצה לעשות את העניין הזה, למרות שזה היה לגיטימי לחלוטין לזכור, זה, לא, זה לפני מתן תורה, לא צריך לקדש אישה כדת משה וישראל, אשתו נפטרה לפני הרבה זמן, אז אין שום סיבה, זה לא לא בסדר, אבל עדיין זה לא נראה טוב. אומר המדרש, אכן, זה היה מכוון, וזה מה שכתוב גם כאן, ממני. הקדוש ברוך הוא ג... הוביל את זה לדבר הזה. למה? זה הסוד הגדול, ולמה דברי... למה בעצם מלכות בית דוד, ואפילו מלכות משיח, וגאולת העולם, ואחרית הימים, צריכה לעבור דרך מהלך כזה. אז יש פה עניינים גדולים, בואו נראה אותם. נוסיף עוד מקור. בואו נראה פסוק <coughs> בספר ירמיהו, פרק כ"ט. קודם נראה את הפסוק, אחרי זה נראה מה כתוב על הפסוק הזה במדרש. ירמיהו כט, כי אנוכי ידעתי את המחשבות, אשר אנוכי חושב עליכם. אני אתן קצת רקע, ירמיהו חי בדור המאוד מאוד קשה ומקולקל מבחינה מוסרית רוחנית שלפני החורבן. כאשר נגזרה גזרת חורבן, הבית, בית המקדש עתיד להיחרב ממש בקרוב. אני מדבר על הזמן שבו ירמיהו אמר את הדברים האלה, ועם ישראל עתיד לצאת לגלות, והקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו הנביא דבר של נחמה, בתוך הגזרה הנוראית של חורבן הבית והוצאת עם ישראל לגלות. אומר הקדוש ברוך הוא, באמצעות הנביא ירמיהו, כי אנוכי ידעתי, אני יודע, אומר הקדוש ברוך הוא, את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם, נאום השם. יש לי מחשבות. אומר הקדוש ברוך הוא. מרבו מעשיך השם מאוד עמקו מחשבותיך. אז כאן הוא מתייחס למחשבות האלוקיות. כי אנוכי, רק אני יודע את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם נאום השם. מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה. כלומר, באמצעות הנביא ירמיה בפסוקים שלפני הוא מדבר על החורבן, הוא מדבר על שהולכת להיות גלות, אבל הוא אומר, יש מאחורי הדבר הזה מחשבות טובות. לכן אתם תצטרכו לצאת לגלות, אבל אני אפקוד אתכם, ואתם תחזרו בחזרה. הוא מדבר שם על השיבה, אחרי גלות בבל של 70 השנה, ולכן הוא מעודד את האנשים כן לצאת לגלות הזאת, כי זה נצרך. אתם לא מבינים למה, למה זה בכל זאת טוב, אבל יש לי פה את המחשבות, כך אומר הקדוש ברוך הוא, מחשבות שאנוכי חושב עליכם. והמחשבות האלה הן מחשבות של שלום, והן מחשבות של אחרית ותקווה. ככה פסוק, בסדר? זה פסוק אחד, פסוק יא', בפרק כ"ט בירמיהו. אומר על זה המדרש, מדרש רבם, כאן, בפרשה שלנו. ויהי בעת ההיא, וירד יהודה מאת אחיו. אומר המדרש, ויהי בעת ההיא, רבי שמואל בר נחמן פתח. הוא מביא את הפסוק הזה בירמיהו, כי אנוכי ידעתי את המחשבות. כלומר, יש פה איזה מחשבות אלוקיות שהן לא נראות, כי הן ברגע, בגדר מחשבה, הן, הן, הן כמוסות. כמו שהוא אמר, כבושים, זה דבר כבוש, חסוי. אומר המדרש, כי אנוכי ידעתי את המחשבות, שבטים היו עסוקים במכירתו של יוסף. כלומר, שמעון ולוי ויהודה וכן הלאה, היו עסוקים במכירתו של יוסף. ויוסף היה עסוק בשקו ותק... ובתעניתו, כי אחרי שהוא הורחק מבית אביו, הוא היה במצב לא טוב, הוא היה במצב, איך קוראים לזה? מדופרס. הוא היה במצב של תענית, במצב של אבל. ראובן היה עסוק בשקו ובתעניתו, כי הוא רצה להחזיר אותו לאביו, וכשהוא מגיע לבור, הוא רואה שאין הילד בבור, הילד איננו ואתה אנה אני בא. אז ראובן גם כן היה במצב רוח מאוד מאוד לא טוב, בשקו ות... ותעניתו. ויעקב, כשהגיע אליו השמועה והתובנה וה... שהם רצו, שהוא יבין שטרוף טורף יוסף, גם הוא היה עסוק בשקו ובתעניתו. ויהודה היה עסוק לקח לו אישה, כי אשתו מתה. כי אשתו נפטרה, בת כן? אז כל, ה, כל הגורמים הנוגעים בדבר היו עסוקים כל אחד כאילו במשהו אחר. בעניינים שכאילו ברגע זה מסתכלים על מה קורה עכשיו. ועכשיו מבחינתו של יוסף זה רע מאוד, מבחינתו של ראובן, מבחינתו של יעקב, שחשב שאיבד את בנו. ויהודה עסוק בליקח בל... לו אישה. ומה הקדוש ברוך הוא? והקדוש ברוך הוא היה עוסק בורא אורו של מלך המשיח. בזה הוא עסק. אבל המחשבה האלוקית לא הייתה גלויה, לא הייתה חשופה. לא ידענו שהדברים האלה הם באמת טובים. מה שקרה פה, שנראה מאוד לא טוב, כאילו איך יהודה בכלל... המשיך את השושלת המשפחתית שלו במעשה הכל כך שנראה לא טוב הזה, כמו שאמרנו. יוסף בוודאי לא מבין, או ברגע זה חושב שחרב עליו עולמו, הוא רוחק מבית אבי והוא עכשיו נמכר לעבד במצרים. יעקב היה במצב של וימאן להתנחם, כי הוא היה בטוח שבנו מת, ואף אחד לא קרא נכון את המפה. מי ידע מה קורה? הקדוש ברוך הוא. כלומר, באותם מהלכים שנראים מהלכים מאוד לא טובים, שימו לב לשפה פה, ללשון של המדרש, היה עוסק הקדוש ברוך הוא בלברוא אורו של משיח. אורו של משיח. והוא היה בורא את זה. כלומר, הוא, הוא, הוא היה מושך בחוטים, הקדוש ברוך הוא, מאחורי כל הדברים שקורים, כדי להוביל לתכלית טובה. זה אומר, אני, כמו שכתוב בירמיהו, אני חושב עליכם מחשבות טובה, מחשבות של תקווה, מחשבות של אחרית, מחשבות של שלום. למרות שזה נראה רע. אוקיי, נראה לה עוד מדרש אחד, מיד אחרי זה. שם, במדרש רב הפרשה פ"ב, קראנו את פסקה א', עכשיו פסקה ב'. ויהי בעת ההיא. ויהי בעת ההיא, וירד יהודה מעת אחיו. אומר המדרש, ולא היה צריך קריא למי מר אלא ויוסף הורד מצרימה. כלומר, המדרש מעלה פה את השאלה, מה נכנס פה בכלל כל הסיפור של יהודה? מיד אחרי מכירת יוסף, היה צריך לדלג ישר לפרק, לדלג על כל פרק ל"ח, ישר לעבור לפרק ל"ט, שזה המילים הראשונות שמה, ויוסף הורד מצריימה, כדי שיהיה רצף בסיפור של יוסף. אז שואל המדרש, למה זה? מה פתאום מכניסים פה את העניין של יהודה? ויהי בעת ההיא וירד יהודה, ולא היה צריך קריא לממר, לא היה צריך הפסוק לומר, אלא ויוסף, ויוסף הורד מצריימה. ומפני מה הסמיך פרשה זו לזו? רבי אלעזר ורבי יוחנן, רבי אלעזר אמר כדי לסמוך ירידה לירידה. רבי יוחנן אמר כדי לסמוך הקר להקר. בואו נסביר. יהודה, הרי זה שהציע מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. לכו נמכרנו לישמעאלים, נכון? ואז מה הם עשו? הם שחטו שעיר עזים, טבלו את הכותונת שיוסף בדם, ושלחו את זה לאבא שלהם, כדי שכאמור ליצור אצלו את התובנה שיוסף מת. אז כשהם שולחים את הכותונת, מה הם אומרים לאבא שלהם? זאת מצאנו, הקרנה, הכתונת בנך היא אם לא. כך אמרו האחים, ובעצם זה מיוחס ליהודה, שהוא היה הרעיון הזה של ככה לא להרוג אותו בפועל, אלא לתת לאבא שלהם לחשוב שהוא מת, והוא אמר, והם שלחו לאבא שלהם הקרנה הקטונת בן חי. מה קרה ליהודה לי עצמו? שלחה לו תמר, לאיש אשר אלה לו אנוכי הרע. הקרנה, למי החותמת והפתילים והמטה האלה. אז הנה היה פה הקר הקר, אותו הקר שיהודה שלח לאביו, בעצם הוא קיבל אותו גם כן בצורה אחרת. כאשר גם הוא, הוא, הוא ניסה... לייצר מצג שווא אצל אבא שלו, שיוסף מת. והוא קיבל את זה גם כן במין עקיצה כזאת, שהקדוש ברוך הוא מארגן את זה, שתמר תאמר לו, הכר נא. אתה, אתה מכיר? אתה מזהה את החותמת והפתילים והמטה האלה? אז זה כדי לסמוך הקר להקר. זה אומר רבי יוחנן. מה לא אומר רבי אלעזר? כדי לסמוך ירידה לירידה. כדי שנבין למה הוא מתכוון, בואו תראו את הפסוקים. פרק ל"ח מתחיל כך: ויהי בעת ההיא וירד יהודה מאת אחיו וית עד איש ידעו למי ושמו חירה. וירד. הפרק הבא, פרק ל"ט, ויוסף הוא רד מצרימה ויקנהו פוטיפר סריס פרעה וכולי. יהודה ויוסף יורדים. מה שראינו קודם לכן זה שיש קשר בין שתי הירידות האלה, מה שראינו במדרש, בעומק של המדרש, ועוד נגיע לה, להבנת הפנימיות של מה שהמדרש אומר. הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות, ונוצרים דברים בעולם שבזמן התרחשותם הם נראים לא מובנים לחלוטין, הם נראים ירידות. למעשה, יש פה ירידה לצורך עלייה. הירידה של יוסף למצרים והירידה של יהודה וירד מאת אחיו, ובסופו של דבר העניין הזה של ההיריון של תמר זה כדי להגיע למשיח, שזאת העלייה האולטימטיבית, דוד המלך במשיח. הירידה של יוסף למצרים נראית מאוד לא טובה, הוא הולך להיות עבד ואחרי זה מעלילים עליו ושמים אותו בכלא, אבל כל זה זה ירידה לצורך עלייה, שהוא נהיה משנה למלך מצרים והוא מציל את כלכלת מצרים והוא מכלכל את אביו וכן הלאה. היה פה תהליכים מה שזה אומר לנו, שימו לב, שאנחנו, ולו רק את הדבר הזה אם נלמד, זה כבר הרבה מאוד, שאנחנו חווים חוויות, מנסים לפי מיטב שיקול דעתנו לשפוט אותם, ושופטים אותם בגלל הרמה הנקודתית לא נכון. הם יכולים להיראות מאוד מאוד רעים בזמן שהם קוראים, אבל יש את המחשבה האלוקית ואת ההשגחה האלוקית שמובילה את הכל בסופו של דבר לטוב. אוקיי. Okay. בואו נראה הלאה. הקשר הזה בין הירידה הזאת לירידה הזאת, מתאר אותה גם אחד מחשובי הראשונים. הספורנו בפירושו לתורה, ויוסף הורד מצרימה בזמן אחד בעצמו. ירד יהודה מאת אחד וקרה לו כל מה שכתוב למעלה, ובאותו הזמן עצמו יוסף הורד. זאת אומרת, אנחנו כבר ראינו קודם לכן, שכאמור המפרשים מוכיחים שזה לא היה ממש באותו זמן, זה היה כמה שנים קודם לכן. אבל יש פה את ההיקש הזה בין הירידה של יהודה לירידה של יוסף. אני רק ארמוז okay. פה משהו שאני לא אתייחס אליו בכלל היום, דיברתי עליו בהרצאות אחרות בשנים שעברו, בפרשת ויגש, שיהודה ויוסף זה משיח בן דוד משבט יהודה ומשיח בן יוסף משבט אפרים, והירידות האלה זה הירידה לצורך העלייה שבסוף בסוף תבוא לידי ביטוי ב... משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אוקיי, המלבים. המלבים בספר בראשית, פה, בפרק שלנו, פרק ל"ח פסוק א', ויהי בעת ההיא וירד יהודה. אומר המלבים כך, באשר מעשה מכירת יוסף היה התחלת הגלות הכללי. הגלות הראשונה של כלל ישראל, זה היה ההתחלה, ההתחלה הייתה במכירת יוסף, לא בירידה של השבטים למצרים. שם זה התחיל, הרשבטים ירדו למצרים בגלל שיעקב גילה שיוסף הוא מלך במצרים. באשר מעשה מכירת יוסף היה התחלת הגלות הכללי ושיעבוד מלכויות, בעצם זה פתח את כל העידן של שיעבוד מלכויות עד אחרית הימים. שכל הגלויות והשיעבודים הם שלשלת אחת, קשורים זה בזה כנודע. הקדים השם, הקדוש ברוך הוא, להכין אור המלך המשיח. הוא, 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 הוא חוזר פה על דבריו של המדרש. הקדוש ברוך הוא עוסק בורא אורו של משיח. הקדים השם להכין אור המלך המשיח שיהיה אחרית הגלויות ותכליתם, הסוף. הכילוי של הגלות יבוא באור הגדול, כי הגלות זה חושך. וכמו שכתוב, צטט פה פסוק בדניאל, ובימי הון דמלכיה אילן יקים אלה שמאיה מלכו דלאלמין לא תתחבל. שם בדניאל הוא מתאר את כל ארבעת המלכויות והוא אומר שבסוף בסוף בסוף, הקדוש ברוך הוא יקים מלכות אחת שהיא לעולם לא תבוטל, וזאת מלכות משיח. והכין קודם לכן שורש ישי. הקדוש ברוך הוא עכשיו מכין את כל המהלך הזה. והכין קודם לכן שורש ישי. מה זה השורש של ישי? פרץ. אמרנו, מפרץ עד דוד זה עשרה דורות. אז שורש ישי מתחיל... בסיפור של יהודה ותמר. והכין קודם לכן שורש אישה אשר יעמוד לנס עמים אשר יצא מיהודה. ומשיח בן יוסף ירד למצרים, ירד מצרים למשול שם. ומשיח בן דוד היה כעצמים בבטן המלאה. בבטנה של תמר. וכמו שכתוב במדרש, וירד יהודה, כך כתוב במדרש, בטרם תכיל ילדה. תכיל חיל ורעדה, שזה מצב לא טוב, בטרם תכיל ילדה. קודם שלא נולד משעבד ראשון, נולד גואל אחרון. זה כתוב במדרש. וירד יהודה, היה לו עונש שירד ממעלת אחיו על ידי זה שנדבק לחירה. כי כתוב, וירד יהודה מאת אחיו. אז כאילו, הירידה הייתה בעצם זה שהוא הלך... אל החבר הזכירה, ושם הוא הכיר את בת שואה מלך יהודה, עם, סליחה, את בת שואה הכנענית, וממנה נולדו לו הילדים. כל הדבר הזה היה תהליך של ירידה, אבל זו הירידה שסימנה את המהלך שיביא בסופו של דבר לגאולה. טוב, עכשיו בואו נעמיק קצת, ונמצא אממ, אינפורמציה מאוד מעניינת שנמצאת בקבלה. על עניין סוד בניית מלכות בית דוד. נתייחס רגע לגיבור הסיפור שלנו בשלב הזה, וזה יהודה, בפרק ל"ח. כן? יהודה, השם של יהודה כולל את שם השם. הנה, כתבתי אותו כאן בצבעים, אז אפשר לראות. י"ק ו"ק ו"ד בין הו לבין ה"ה. שם השם, זה בעצם שם השם בתוספת הדלת. זה שמו של יהודה. הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות. את המחשבות של הסוף, את המחשבה של הגאולה, את אותן מחשבות שלום, את אותן מחשבות תקווה ואחרית, כמו שאומר הנביא ירמיהו. המחשבות האלה יבואו לידי ביטוי מבין כל השבטים. ביהודה. אז הנה, עוד פעם, השם ש... שם השם נמצא בתוך השם של יהודה בתוספת הו. אומר על זה הזוהר. הזוהר הזה נמצא בפרשת לך לך בספר בראשית בדף פ"ט. אומר הזוהר כך: ויהי בעת ההיא, וירד יהודה. מאי חמא קוד בריחו, למי המלכותה ליהודה מכל אחוי. תרגום לעברית, מה ראה, מה היא חמה, מה ראה? חמה זה ראה? מה ראה הקדוש ברוך הוא למי לתת את המלכות ליהודה, על יהודה, מכל החוי. למה הוא? מכל האחים, מכל השבטים, המלכות יוצאת מיהודה. אומר הזוהר, אלא, אטוון דשמי חקי כאן בהם. האותיות, אטוון זה האותיות, האותיות של שמו של הקדוש ברוך הוא, חקוקים בו בשם של יהודה. וקודשא בריחו יהב יקרא לשמי. הקדוש ברוך הוא נותן כבוד לשמו. איך אומרים את זה בתפילה בבוקר? טוב, יצר כבוד לשמו. אז יש כבוד. כבוד זה כובד, נקודת הכובד של שמו של השם. והשם הוא מלך העולם. וקודשא בריחו יהב יקרא לשמי. ובגין כך. ‫אחסין מלכותה, ובשל כך הוא ירש את המלכות, יהודה. ותו שמענה, מוסיף שמה, אומר, יש עוד משהו ששמעתי ‫בעניין הזה, אומר הזוהר. ‫יהודה, האטוון דשמי, ודאי. נכון? בקלות אפשר לראות את, שמר... את ארבעת האותיות שמרכיבות את שם השם בתוך השם של יהודה. אז שואל הזוהר, אבל ד' לייטה, עמי. הדלת הרי לא נמצא בתוך שם השם, בי' וו', אז למה הדלת נמצא שם? אגב, הלייטה בזוהר נמצא בסוגריים, מכיוון שהשאלה היא אותה שאלה, רק אפשר לשאול אותה כך. הדלת לא נמצאת בשם השם, אז למה היא שם? או דלת אמי, בלי הלייטה, בלי האם. למה דלת? כלומר, אם זה שם השם, אז זה היה צריך להיות יו"ק, למה יש דלת? זו אותה שאלה. התשובה, שימו לב, אומר הזוהר, אלא דעת דוד מלכה, הדלת זה האות הראשונה של המילה דוד. זה דוד המלך. אז יש יו"ק שזה מלך העולם, ויש את דוד שהוא מלך ישראל. אלא דעת דוד מלכה דאית בשמי מכל בני עלמא, שהוא נקשר בשם של הקדוש ברוך הוא יותר מכל בני האדם בעולם, כלומר זה קשור דוד. מלכותו של דוד ומלכות השם קשורים זה בזה. דכתיב, הוא מביא כאן פסוק בנביא, שבאחרית הימים וביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכם. עם ישראל באחרית הימים יגיע למצב שבו הוא יחפש בחזרה את הקדוש ברוך הוא ואת דוד. כלומר, מלכות בית דוד. אז אנחנו רואים שאומר הזוהר, הדוד קשיר בשמה. אם כן, דוד קשור בשמו של הקדוש ברוך הוא. טוב. עדיין אנחנו צריכים לחבר קצוות ולהבין מה הסיפור הגדול הזה, למה היה שם את כל הדבר, את כל המהלך הזה של... אז שוב, מה, מה למדנו? למדנו על יוסף, למדנו על דוד, למדנו את, על הקשר בין משיח, סליחה, על, על יוסף ועל יהודה, למדנו על הקשר בין משיח בן דוד למשיח בן יוסף, וכל המהלכים האלה הם מהלכים שהקדוש ברוך הוא חושב בהם את המחשבה איך להוביל אל הגאולה העתידה באחרית הימים. בואו נראה את דבריו של רבנו בחי. רבנו בחי מגלה פה סוד גדול בלידה של התאומים פרץ וזרח. נכון? זוכרים עכשיו את הסיפור? אני הזכרתי או פירטנו אז, כשקראנו את זה. מה קרה שמה? נגמרו תשעת חודשי ההיריון של, של תמר, והנה התאומים. עכשיו התורה, תורה לספר ש... אחד מהתאומים שלח את ידו. ‫המיילדת מיד קשרה עליו את השני, כלומר מין אה, סמל כזה, סימון שהוא הבכור, כי הם תאומים, הם יהיו מאוד דומים. ‫זה יהיה צריך לזהות מי יצא ראשון, מי הוא הבכור. אז כשהוא הוש... הושיט את ידו, כבר המיילדת הזריזה שמה על... על... על, זר... על... על ידו את השני, והנה הוא מחזיר בחזרה את ידו ופורץ לו אחיו. ולכן הוא נקרא פרץ. עכשיו, למה קראו... אז קודם כל יצא פרץ, ואחרי זה יצא זה שעל ידו השני, וקראו לו איך? זרח. למה זרח? על שם, על שם השני. השני זה היה מין רצועה כזאת, אדומה, מבריקה. אז לכן קראו לו זרח. שני התאומים. רבנו בחיים מקדיש לעניין הזה דברים לא מעטים. בואו נראה מה הוא אומר על זה, על פרץ וזרח. הוא מבייר את זה קודם כל על פי הפשט, על פי הדרש, ועכשיו הוא על דרך הקבלה. פרץ וזרח, אומר רבנו בחיי, על דרך הקבלה, יש בכתוב הזה, בשני הילודים האלה, כלומר שני התינוקות האלה, פרץ וזרח, סוד גדול בסוד מלכות בית דוד. בשניהם. גם בפרץ וגם בזרח. למרות שרק פרץ הוא אבא של אבא של אבא של, אבא של דוד המלך. אבל הוא אומר, זה לא במקרה שאם פרץ נולד אח תאום, ולא מקרה שקוראים לו זרח, ולא מקרה כל האינסידנט הזה שקרה שמה, שהוא קודם כל הוציא את ידו, או החזיר אותה, בואו נראה מה הוא אומר על זה. הוא אומר, זה סוד גדול. על דרך הקבלה יש בכתוב הזה, בשני הילודים האלה, סוד גדול בסוד מלכות בית דוד. אגלה לך, אגלה ממנו לך קצת ממסתריו של אותו סוד, והת אוזנך ושמה. זה אומר, זה סוד. אני אגלה לך קצת, כי זה נסתר, דבר מאוד נסתר, ואני אגלה לך קצת, הט אוזנך ושמע. בואו נראה מה הוא אומר. ידוע, כי שם אלוהים הנזכר בבראשית הוא מלך העולם. כל פרשת בראשית שמתארת בריאת העולם, כתוב, ויאמר אלוקים, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ויאמר אלוהים יהי אור, וכן הלאה. אלוהים זה כוח, ובעצם הוא מוסיף פה כך. ידוע, ידוע למי שבקיא ברזי התורת הנסתר, ידוע כי שם אלוהים הנזכר בבראשית הוא מלך העולם. מלך העולם. זאת אומרת, זה מבטא את המלכות של הקדוש ברוך הוא בבריאה. והוא התשובה. הוא התשובה. מלך העולם הוא התשובה. על פניו זה נראה לנו מה הקשר, אבל טוב. זה סוד בקבלה, אז מי שמבין בקבלה יודע שתשובה, מלך העולם ואלוהים, זה אותו רעיון. וזה אנו אומרים בראש השנה, שבו נברא העולם, המלך הקדוש, המלך המשפט. אז בראש השנה, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, זה היום שהמלכות האלוקית מתגלית בעולם. כי עד שיש אדם אין יצור אינטליגנטי שמסוגל לזהות את מלכות השם. וזה אנו אומרים בראש השנה שבו נברא העולם, המלך הקדוש, המלך המשפט, לפי שהיום ההוא, ראש השנה, א' בתשרי, שהוא היום השישי של הבריאה, לפי שהיום ההוא הוא תחילת מעשיו. מעשיו הכוונה היא המין האנושי, נברא אז, האדם הראשון, שאין מלך בלא עם. אז בלי שנברא אדם או עד שנברא אדם, המלכות האלוקית לא הייתה ממומשת. אמנם, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצר נברא, אבל לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. יש מישהו שמסוגל לקרוא לו מלך, כלומר לזהות את מלכותו. ואמר הכתוב, ואמר הכתוב, ויאמר אל אלוהים יהי אור, ויהי אור. שם במעשה הבריאה, כתוב, ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. לבאר, כי מכוח מלכות שמיים, הנקרא אלוהים, נאצלו שני אורים הללו. שימו לב היטב, כי הוא אומר פה במילים מאוד קצרות, דברים מאוד מאוד גדולים. ויאמר אלוהים, אז הוא אמר קודם לכן שאלוהים זה המלכות, מלך העולם. מכוח המלכות, שנקראת אלוהים, נאצלו שני אורים הללו. איזה שני אורים? על איזה שני אורות הוא מדבר? אז תחזרו שורה אחורה. ויאמר אלוהים יהי אור, זה אור אחד, ויהי אור. זה שני האורים. עכשיו בפשטות מדובר על אותו אור, זה מה שהוא אמר וזה מה שנהיה. הקדוש ברוך הוא אמר יהי אור ואז נהיה אור. אבל הוא אומר זה שניים, אז הוא יבאר את זה. לבאר כי מכוח מלכות שמיים הנקרא אלוהים נאצלו שני אורים, שתי האורות הללו. ועל כן אמר ויהי אור. ולא אמר כן בשאר מעשה בראשית. ויאמר כך וכך. ויהי כך וכך. אין, חז... אין במעשה בראשית למעט האור את הדבר הזה. ויש לך להתבונן. עכשיו הוא אומר, בואו בוא ננסה להבין את זה היטב. מה זאת אומרת שאני אומר שזה שני אורות? ויש לך להתבונן, צריך להתבונן בכך, שאין הכוונה שהיו שני אורים ממש. כי הרי זה אותו אור. זה האור שהקדוש שה... ברוך הוא אמר שיהיה, הוא אותו אור שנהיה. אז למה הוא אומר שזה שניים? אין הכוונה שהיו שני אורים ממש, רק באותו אור היו שני כוחות. רק שני כוחות היו בו. האחד כוח זכרות והשני כוח נקבות. כלומר, הוא מדבר שם על השפעה וקבלת השפעה. על משפיע ומקבל, על זכר ונקבה. אז כשהקדוש ברוך הוא אומר יהי אור זה ההשפעה, הש... השפע, המימוש או קבלת ההשפעה זה האור שבפועל נוצר. אז האמירה היא האור ברמה הזכרית שלו, האמירה ויאמר אלוקים וויהי אור זה הביצוע, זה הקבלה, האופן שהדברים קרו. אני אחזור שוב. ואין הכוונה שהיו שני אורים ממש, רק שני כוחות היו בו, האחד כוח זכות והשני כוח נקבות, אבל האור הראשון לא היה אלא אחד, והוא אחד שכולל... את ההשפעה ואת הקבלה, שהוא כולל כוח זכרות וכוח נקבות, ומן האור הזה, מאותו אור שנברא ביום הראשון, ממנו נאצלו החמה והלבנה ביום הרביעי, שכתוב היא מאורות ברכי השמיים, וזה שני המאורות הגדולים, אבל אחרי זה כתוב את המאור הגדול ואת המאור הקטון. המאור הגדול זה השמש, החמה, שזה המשפיע, והמאור הקטון זה הלבנה שהיא המקבל של ההשפעה, נכון? ללבנה... אין אור מצד עצמה, זה רק השתקפות של האור שהיא מקבלת מן החמה. וזה היחסי גומלין, זכר ונקבה. אז שוב, מה למדנו כאן? שיש אור אחד ראשוני גדול, שכולל בתוכו את השפע ואת הקבלה של השפע. כן? וזה ויאמר אלוקים יהי אור, שזה הזרמת השפע, וקבלת השפע זה ויהי אור. מן האור ההוא, שנברא ביום הראשון, נאצלו המאורות שנבראו ביום הרביעי, שהם החמה והלבנה. ומן האור הזה נאצלו חמה ולבנה ביום הרביעי, וכמו שבארתי שם בסדר בראשית, פרשת בראשית, ונאצל כוח הזכרות על החמה, וכוח הנקבות על הלבנה. ומעתה התבונן. עכשיו, אחרי שהבנת או שהזכרתי את הדברים האלה, בוא עכשיו תנסה להבין את העניין שבו אנחנו דנים עכשיו, שזה הסיפור של לידת התאומים, פרץ וזרח. ומעתה יתבונן בעניין יהודה ותמר, ושני הילדים האלה, פרץ וזרח, יתבאר לך ממנו עניין מעשה בראשית. כלומר, הביאור של מה שקרה כאן הוא-הוא אותו דבר שקרה במעשה בראשית. עכשיו הוא מבאר קצת. וזהו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, מלכותא דארא כאין מלכותא דרקיה. המלכות בארץ דומה למלכות כפי שהיא ב... מערכות העליונות ברקיע. מהי המלכות בארץ? מי הוא המלך בארץ? אז המלך בארץ זה דוד. דוד הוא המלך. דוד מגיע מפרץ. עכשיו, יש גם את זרח. בואו נראה. וזהו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, מלכותא דהרע, כי אין מלכותא דהרקיע. הנה, נקרא יהודה בשם הזה על שם ההודאה. למה יהודה נקרא יהודה? הפעם עודה את השם, כי עניין שאמרה לאה, הפעם עודה את השם. והוא, יהודה, הרביעי בשבטים. היא לא הודתה כשנולד ראובן, שמעון או לוי, אבל כשנולד יהודה היא הודתה, הוא הרביעי בשבטים. והשם המיוחד, י"ק ו"ק, רשום בו, נכון? הזכרנו את זה קודם לכן, ראינו גם את הזוהר. י"ק ו"ק נמצא והיא נתנה לו את השם הזה, יהודה שכולל את שם השם. והיה מלך יהודה. הוא היה מלך של השבטים וראש מלכות בית דוד, ממנו יצאה מלכות בית דוד. ועל כן ראויה הייתה תמר ליהודה שתעשה המעשה ההוא. כל העניין הזה שהיא פיתתה אותו, התחפשה לזונה וגרמה לזה שהוא יעבר אותה. למה זה ראוי? תראו מה הוא אומר כאן. ועל כן הייתה ראויה תמר ליהודה שתעשה המעשה ההוא. כלומר רק היא. הייתה מתאימה להיות השידוך של יהודה כדי שממנה תצא מלכות בית דוד, מפני שהיה שמה תמר. עכשיו כאן הוא אומר דבר שבטח לא שמעתם עליו אף פעם בחיים. מפני שהיה שמה תמר. אז מה הם קוראים לתמר? מה זה תמר? אז הוא מסביר, מפני שהיה שמה תמר הכולל כוח זכרות וכוח נקבות. תמר זה שם של עץ. העץ הזה, הדקל בעצם, עץ הדקל, הוא כולל בתוכו את כוח הזכרות ואת כוח הנקבות. כי הלולב הוא הזכר, והפרי שלו הוא התמר, שהוא זכר מבחוץ, הפרי, ובגרעינתו, יש לו פנימיות, יש לו גרעין, ובגרעינתו שבפנים הוא נקבה, מה שלא תמצא כן, בשאר כל האילנות. הגרעין של התמר זה נקבה, התמר עצמו זה זכר והלולב כמובן, זאת אומרת זה הפרי, אבל יש את העץ עצמו, העץ עצמו יש בו את הלולב, אותו כף, כפות תמרים, כשהכף הזו סגורה, אז הוא הלולב המוכר לנו מחג הסוכות. אז גם הלולב וגם הפרי עצמו, התמר עצמו זה זכר, אבל הה, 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 הגרעין שלו הוא נקבה. מה שלא תמצא כאן בשאר כל האילנות, וצריך להבין מה הוא אומר כאן, אני לא אכנס לפרטים, מי שמבין את זה בסדר, מי שלא נשאיר. וראויים היו פרץ וזרח להיות נאצלים מתמר. עכשיו, התמר, תמר ילדה, תמר ילדה את פרץ וזרח. עכשיו, הואיל ותמר עצמה כוללת בתוכה את כוח הזכרות וכוח הנקבות, לכן נולדו שני תאומים. לכן נולדו תאומים, שניים. ראויים היו פרץ וזרח להיותם נאצלים מתמר, כי הם כנגד חמה ולבנה נאצלים מן האור הראשון, הכולל זכר ונקבה. כי זרח, זרח, כנגד החמה. זוכרים מי הוא זרח? זרח הוא זה שבשלב הראשון של הלידה, הוא יצא, כלומר הוא עוד לא יצא, יצא חלק ממנו, היד של זרח יצא. אז כאילו, הראשוניות בלידה הזאת זה זרח. למה הוא נקרא זרח? בגלל אותו שני, אבל כנגד זריחת החמה. זרח מייצג את החמה, שזה כוח הזכ... הכוח הזכרי. כי זרח כנגד החמה שזורחת תמיד בעניין שווה. עוד מעט זה יהיה מובן. השמש היא סטטית. הוא פרץ, שהוא האח שבפועל יצא ראשון, שהתפרץ ויצא החוצה, הוא פרץ כנגד הלבנה. למה הוא נקרא פרץ? לא רק על, ה... על שם ההתפרצות, אלא הלבנה, כמו שאנחנו יודעים, השמש תמיד נראית עגולה. הלבנה לא תמיד נראית עגולה, רק באמצע החודש היא נראית עגולה. בתחילת החודש היא נראית חסרה מאוד, היא נראית כמו בננה. מצד ימין, ובסוף החודש היא נראית בננה מצד שמאל. זאת אומרת, יש פה עיגול שהוא לא עיגול שלם, הוא עיגול פרוץ. כאילו יש פה איזו פריצה בעיגול. העיגול הזה הוא לא עיגול שלם. לכן הוא מייצג את הלבנה. זאת אומרת, לכן פרץ זה הכוח הנקבי. זרח זה הכוח הזכרי, שזה החמה, שזורחת תמיד בעניין שווה. ופרץ היא כנגד הלבנה שפעמים היא מתמלאת ופעמים חסרה ונפרצת. כלומר, כשה, כשהירח הוא לא ירח מלא, אז נקרא כאילו שהוא פרוץ, נפרץ. על כן, עכשיו תראו הלאה, על כן יתחייב מלכות בית דוד הבא מפרץ, נכון? מאיפה באה מלכות בית דוד? לא מזרח, מפרץ. על כן יתחייב מלכות בית דוד הבא מפרץ להיות בזמן מן הזמנים. פעם קיים ופעם בטל. מלכות בית דוד, מהרגע שדוד נהיה למלך, מלכות בית דוד לא אה, הייתה סטטית עד ימינו ועד אחרית הימים. אלא מלכות בית דוד נפלה בחורבן הבית הראשון. היא לא נעלמה, זה כמו הלבנה. זה כמו הלבנה, הלבנה נראית לנו חסרה, למעשה היא שלמה לגמרי. רק אנחנו לא רואים את שלמותה, אנחנו רואים את מה שניתן לנו לראות, שזה אותה בננה בתחילת החודש ובננה בסוף החודש. אבל למעשה, הלבנה עצמה, כשלעצמה היא לא נפגמת. הוא הדין מלכות בית דוד, דוד הוא מלך. דוד הוא המלך, והוא תמיד המלך. רק לא תמיד המלכות שלו באה לידי ביטוי גלוי. עכשיו הוא מסביר כאן, שמכיוון שדוד מגיע מפרץ, לכן מלכותו היא בזמן מן הזמנים קיימת באופן ברור, ובחלק מהזמנים היא לא, היא, היא נראית כאילו בטלה. ואם תשכיל בכתוב, תמצא, כי כשם שהחמה מותאמת בלבנה, כך זרח, זרח ופרץ מותאמים בבטן אחת. ולכן במקור הוא נוגע פה בדברים מאוד עמוקים, הוא נוגע פה בזה ש... כשהקדוש ברוך הוא ברא את השמש ואת הירח, הם היו נראים אותו דבר בדיוק. למרות שגם אז לשמש היה את הכוח של עצמה, והירח היה מקבל מן השמש. אבל הם היו נראים באותו גודל ובאותה עוצמה של אור. כי הלבנה היה בה השתקפות שלמה לגמרי של האור שהיא קיבלה מן השמש. ואז הם נקראו את שני המאורות הגדולים. ואז כתוב במדרש, אם אתם יודעים, באה הלבנה ואמרה לקדוש ברוך הוא, אי אפשר לשני מלכים שישתמשו בכתר אחד. אמר הקדוש ברוך הוא ללבנה הצודקת, ומכיוון שאמרת, הבחנת בדבר שאי אפשר ששני מלכים ישתמשו בכתר אחד, לכי ומעתי את עצמך. ואז נאמר, וזה מה שכתוב בפסוק, ויברה השם אלוקים את שני המאורות הגדולים. את המאור הגדול לממשלת היום ואת המאור הקטון לממשלת הלילה. איך זה נהיה מאור קטון ומאור גדול כאשר קודם לכן הם היו שני המאורות הגדולים? אז זה היה המהלך, שבתחילה הם היו נראים זהים ואחרי זה הוא ממעט, הוא אומר ללבנה למעט את עצמה. אז ככה, ואם תשכיל בכתוב, תמצא כי כשם שהחמה מותאמת בלבנה כך זרח ופרץ מותאמים בבטן אחד. באותו הריון. הם יוצאים מאותו הריון. ומותאמים בבכורה, לא רק זה, הם שניהם בכורים. למרות שלכאורה יכול להיות רק אחד. אבל הנה, כשאנחנו מסתכלים על התיאור של לידתם של פרץ וזרח, אנחנו רואים ששניהם היו בכורים. הוא מסביר. ומותאמים בבכורה. כי זרח היה הבכור בנתינת היד. הוא שכתוב וייתן יד. וייתן יד. כלומר, מה, מה היה הדבר הראשון שהופיע כשנגמר ההיריון? מה הגיח ראשון? מרחמה של תמר, היד של זרח. ולכן מבחינה זו זה כאילו מין בכורה מסוימת. כי זרח היה הבכור בנתינת היד, הוא שכתוב וייתן יד. ואמר עליו, זה יצא הראשונה. כלומר, בפסוק כתוב, שהיא שמה עליו המיילדת את, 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 את השני, לומר, זה יצא הראשונה. כלומר, יש פה קביעה של בכורה, של בכורות, בגלל שהיד שלו יצא הראשונה. ואמר גם כן, ויהי כן משיב ידו, עם כף הדמיון, ולא אמר וישב ידו, זאת אומרת שלא נלקחה ממנו לגמרי הבכורה. כאילו הבכורה בעצם הוצאת היד נשארה מיוחסת אליו. אבל בפועל, הוא פרץ היה הבכור בהיפטרו מן הרחם. מי שיצא בשלמותו מן הרחם, ראשון היה פרץ, ולכן שניהם מותאמים בבכורה, הם זהים כאילו. ומזה אמר, ואחר יצא אחיו אשר על ידו השני. אחר, אחריו. כי היה זרח האחרון בפתר רחם, אף על פי שהיה ראשון בנתינת היד. ודע, עכשיו הוא מוסיף ואומר, ודע, כי הבכור הגמור משניהם, אז עכשיו, אוקיי, אז שניהם בכורים, אז מי באמת הבכור? הוא אומר כך, ודע כי הבכור הגמור משניהם היה פרץ, שהוא הנפטר מן הרחם תחילה. כלומר, הוא יצא בשלמותו. וזה מה שקובע את הבכורה, כי הבכור בפטר רחם תלה רחמנה. וכן יזכיר, הכתוב יזכיר שמו תחילה, פרץ וזרח. ומזה תמצא במלכות בית דוד, תראו מה הוא אומר. ולכן הואיל ודוד יצא ממנו, מפרץ, ומזה תמצא במלכות בית דוד, אף אני, זה פסוק בתהילים, אף אני בכור את נאו, עליון למלכי ארץ. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר שהוא הבכור. הוא קובע שפרץ הוא הבכור. ולפי שמלכות בית דוד באה מפרץ, ופרץ כנגד הלבנה, הזכירו חכמי האמת בחידוש הלבנה, ושלח לסימנה דוד מלך ישראל חי וקיים. דבר מעניין, אני רוצה לדבר עליו בשיעורים על ראש חודש, אבל אתם יודעים שאנחנו אומרים בקידוש לבנה, בברכת הלבנה, בקידוש הלבנה אנחנו אומרים את המשפט הזה, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה זה קשור ללבנה? למה בזמן... שמברכים את ברכת הלבנה בתחילתו של חודש, שלושה ימים, שבוע אחרי תחילת החודש, אנחנו מברכים ברכת הלבנה במוצאי שבת, ואז אנחנו מזכירים את המשפט הזה, דוד מלך ישראל חי וקיים. אז הוא אומר, המקור של זה זה הגמרא. הגמרא אומרת שפעם, בתקופת התלמוד, הרומאים לא אפשרו לקדש את הלבנה, והיה צריך לדבר ברמזים או בסימנים שהם לא יבינו, ולכן כשרצו להגיד שראינו את הלבנה בחידושה, אז היו אומרים את המשפט הזה, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה זה קשור לדוד? כי דוד מגיע מפרץ, והלבנה, כמו שאמרנו, זה עיגול שלא נראה תמיד עגול במלואו, אלא הוא פרוץ. לכן הפרץ זה דוד. דוד מגיע מפרץ, ופרץ זה הלבנה. וזה היה הסימן, דוד מלך ישראל חי וקיים. יש בעניין הזה עוד הרבה דברים מאוד גדולים ועמוקים, שדיברנו עליהם אז בשיעורים על ראש חודש. והמאמר הזה, על דרך פשוטו, כי קרא לבנה בשם דוד, לפי שדוד בא מפרץ, שהוא כנגד הלבנה. ועוד, עוד דבר, שהלבנה נקראת המאור הקטן, נכון? את המאור הגדול, שזה השמש לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה. ועוד שהלבנה נקראת המאור הקטן, וכתיב בדוד, בשמואל א', ודוד הוא הקטן. זאת אומרת, דוד הוא הקטן, הלבנה היא קטנה יחסית לשמש. ולכן זה הסוד שמה של בריאת העולם, של בריאת האור הראשוני שכולל, כמו שהוא אמר, את כוח הזכרות וכוח הנקבות, ויאמר, זה השפע, ויהי, זה הביצוע או הקבלה בפועל שלה, אבל מזה נאצלו השמש והירח ביום הרביעי, ומזה גם נאצלה מלכות בית דוד, או התאומים פרח וזרח, וזר... ופרץ. ומפרץ יצא דוד. ובאומרו דוד מלך ישראל חי וקיים, ובאומרו חי וקיים כוונתו לומר נראית הלבנה. כלומר שהלבנה נראית, הרי היא נעלמה, נכון? היא נעלמה לנו ל-26-27 שעות בסוף כל חודש, היא נעלמת. ואז כשפתאום אנחנו רואים אותה מחדש אז אנחנו אומרים, או לא, היא קיימת, חי וקיים, דוד חי וקיים. ועל דרך הסוד שאנו בו, ועל דרך הסוד שאנו בו, אז זוכרים שהוא אמר שיש פה סוד גדול מאוד. הוא יבאר מתוכו קצת, כמה מהדברים, ואתה תתבונן, ואם תבין תבין, ואם לא תבין אז תדע שיש פה סוד. ועל דרך הסוד שאנחנו בואו, חוזר לסוד הזה, ירמוז המאמר הזה לכוח הלבנה שקראו דוד מלך ישראל, שקראו דוד מלך ישראל בלשון כנסת ישראל. עכשיו כאן הוא מוסיף מושגים נוספים. זוכרים שהוא אמר קודם לכן, ש... הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם נקרא אלוקים, וזה המלכות, וזאת התשובה. והדברים האלה לא בוערו. עכשיו הוא מוסיף פה עוד דבר. הלבנה זה כוח המלכות. הלבנה זה מה שנקרא כנסת ישראל, ודוד הוא מלך ישראל. דוד כאילו עומד בראש המושג שנקרא כנסת ישראל, שזה בעצם ספירת המלכות. וספירת המלכות ביחסים בין הספירות היא הספירה המקבלת, היא הנוקבה, היא המקבלת מהזעיר אנפין וכן הלאה. בכל מקרה, דוד הוא הלבנה, הוא כנסת ישראל, הוא המלכות, ועל כן הזכיר חי וקיים. זהו שרמוז לנו בפנימיות דבריהם בספר דניאל, עד דקורסיון רמיו. דוד, דניאל, בפרק ז', רואה שם חיזיון נבואי. מדהים ומרתק. דיברתי עליו בשבוע שעבר, כשדיברנו על רומא. אז בסוף הוא אומר שמה שיבוא זמנה של החיה הרביעית להיות מושמדת, שזה רומא, אדום, תושמד, אז איך זה יקרה? פתאום הוא אומר, דניאל, אני רואה שמסדרים כיסאות, עד דה קורסיון, זה כמו כיסא, כורסה, עד דה קורסיון רמי עכשיו רמיו זה בלשון רבים, עד ש... She... הושמו כיסאות, הושמו כיסאות, זה התרגום של המילים פה, עד קורסיון רמיהו. אומר רבנו בחייה, שיש רמז... פה רמז גדול, שתי כיסאות, כי מיעוט רבים שניים. אז יש שם שני כיסאות, לכאורה מדובר בכיסא של המלך, כיסא הכבוד של מלך מלכי המלכים, שגוזר שהגיע זמנה, זמן סיומה של הגלות והשמדתה של מלכות אה, רומא ו... והגאולה ומלכות ישראל, כן? אז למה כתוב שם כיסאות בלשון רבים? אז הוא אומר, יש פה רמז מאוד גדול. שתי כיסאות, כתוב שם בלשון רבים, מיעוט רבים שניים. ובמסכת חגיגה בפרק אין דורשים, גילו לנו חכמים את דעתם בזה, כאילו, את הדברים הסתומים האלה, הם, עשו, עשו להם קצת יותר פרסום. והסבירו למה יש שם שני כיסאות, למה כתוב שני כיסאות, אז יש שם מחלוקת בין האמוראים. יש מי שאמר, אחד לו לא ואחד לדוד. למה יש שני כיסאות? כיסא אחד לקדוש ברוך הוא וכיסא אחד לדוד המלך. שזה המלכות שלמעלה של והמלכות שלמטה. של ויש מי שאמר, אחד לצדקה ואחד לדין. שני כיסאות. אחד שבו הוא דן, והשני הוא כיסא של צדקה. צדק. ויש מי שאמר, אחד לכיסא ואחד לשרפרף. כיסא לשב עליו, שרפרף להדום רגליו. וזה נראה שיש שם שלוש דעות, במה הכוונה? בכיסאות האלה שדניאל מדבר עליהן. אומר רבנו בחייבה, והחכמים נראים כחולקים, ואינו כן. כי זה הכל אותו דבר, אבל כולם מסכימים לדעה אחת, והכל עניין אחד ושורש אחד. וזהו שכתוב בנבואת הושע, וביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכם. השם אלוהיהם זה הקדוש ברוך הוא, דוד מלכם הוא כנסת ישראל, שזה ספירת המלכות. שדוד הוא המלך, הוא, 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 הוא עומד בראש המלכות, שזה המערכת המקבלת. ועכשיו הוא הסביר את זה, כי דוד מגיע מפרץ, ופרץ הוא אותו כוח נקבי, שהוא הכוח המקבל, כאשר זרח זה הכוח המשפיע. ועל כוח זה דרשו חכמינו זכרונם לברכה בזוהר, ראויים היו ישראל שלא יגלו מן מקומם לעולם. כלומר, המצב האופטימלי היה שעם ישראל היה מגיע לארץ ישראל ונשאר שם כל הזמן ולא היה גולה בכלל, לא בחורבן בית ראשון ולא בחורבן בית שני. אז כך אומר הזוהר, היה ראוי שישראל לא יגלו ממקומם לעולם. אז למה בכל זאת הם גלו? ולא נגזרה הגזרה שהם יגלו עד שכפרו במלכות שמיים ובמלכות בית דוד. אבל, וברגע שזה קרה, שהייתה פה כפירה מצד... עם ישראל, במלכות שמיים ובמלכות בית דוד, אז הם התחייבו גלות, כי אחרת הם היו נשארים, לא הייתה גלות. ולא נגזרה גזרה עד שכפרו במלכות שמיים ובמלכות בית דוד, שנאמר בשמואל ב', אין לנו חלק בדוד. כש, כשרחבעם, בן בנבד מורד ברחבעם בנו של שלמה, אז זה מה שהם אמרו שמה. אין לנו חלק בדוד, ולא נחלה בבן ישי, איש לאוהליו ישראל. אז יש פה לכאורה כפילות. אין לנו חלק בדוד, מה זה ולא נחלה בבן ישי? זה אותו דבר, בן ישי זה דוד. ויש לך להתבונן, הוא אומר, כי אין הכתוב כפל לשון כדעת בעלי הפשט. כשאתה מסתכל על זה ברמה הפשטנית, אז הוא אומר, כן, זה אותו דבר, רק זה לתפארת המליצה. אין לנו חלק בדוד ולא נחלה לבן ישי, והוא אומר, זה לא ככה. אבל העניין הוא, כי כפרו במלכות של מעלה, זה מה שנקרא אין לנו חלק בדוד. בית דוד, שזה מלכות של מעלה, וכפרו גם כן במלכות בן ישי למטה. וברגע שהם דחו הן את המלך העליון והן את המלך התחתון, זאת אומרת, דוד המלך שמייצג את מלכות השם בעולם, ועבדו עבודה זרה, כי לכך אמרו איש לאוהליו. מה זה לאוהליו? לאוהליו הכוונה היא לאותם... איש לאוהליו זה לא לאוהל, אוהל מועד, אוהל השם, אלא האוהלים האחרים של כוחות אחרים, חלילה. וזה נקרא שהם עבדו עבודה זרה, כי לכך אמרו איש לעולב, ודרשו חכמנו זכרונם לברכה, איש לעולב לעבודה זרה, וזה מבואר. טוב, הוא אומר פה בסוף שתי המילים האחרונות כאן זה וזה מבואר. אני ממש לא בטוח שמי ששמע עכשיו את הדברים האלה, הדברים ממש ברורים ומבוארים, לא? אבל הוא אמר קודם לכן. תראו, ביאור או מבואר זה דבר מאוד יחסי. דבר מאוד יחסי. הוא אמר קודם לכן, יש פה סוד גדול, אני אבאר לך קצת מנסתרב. והוא ביאר, קצת. יכול להיות שגם אחרי כל מה שהוא אמר, הדברים לגמרי לא מובנים, אבל יכול להיות שחלק מהדברים אולי קצת מובנים למי שיש לו קצת יעד בעניין הזה, או קצת ידע בחוכמת פנימיות התורה. זה מה שהוא רצה לומר כאן. בכל מקרה, יש פה סוד גדול בעניין הזה של התאומים. פרץ וזרח. פרץ וזרח. למרות שמלכות בית דוד יצאה מפרץ, עדיין לזרח יש פה בהחלט משהו... חלק בעניין הזה, וזה קצת מהסוד שהוא רומז עליו כאן. אני רוצה בסוף לדבר על עוד דבר אחד, ולהראות גם כן גילויים מדהימים שנמצאים בתורת הסוד, בתורת הקבלה, הארי הקדוש מבאר את זה, שיבאר לנו בכלל את העניין כששאלנו קודם לכן, איך קורה שיהודה שהיה אחד משבטי יה, הולך לזונה, כך לפחות הוא חשב, ככה הוא חשב. ויחשביה לזונה, נכון? כך הוא חשב שהוא הולך לזונה. ואיך כל מלכות בית דוד מגיעה ממקום שנראה כל כך לא... נראה לא קדוש? יש בזה סוד גדול מאוד, הארי הקדוש מדבר עליו במקומות נוספים, שהרי, אתם יודעים מה, בואו נצרף לזה עוד כמה דברים. מלכות בית דוד התחילה, לפחות בחלק של, הא, של מה שנקרא אימה של מלכות, מרות המואבייה, שהייתה מואבייה, זאת אומרת שהייתה ביתו של מואב, זאת אומרת שרות המואבייה, אמו הגדולה של דוד המלך, כלומר דוד היה הנין שלה, של, של רות, אבל היא נקראת אמת של מלכות, רות היא מואבייה, היא מגיעה ממואב, מואב הוא הבן של לוט, מבנותיו, מביתו הבכורה. מואב ובנו של לוט, מביתו הבכורה. שוב, זה נראה פה מעשה לא ראוי, מעשה של גילוי עריות. למרות ששוב, אנחנו מדברים על לפני מתן תורה, ואנחנו מדברים על לוט שלא היה בכלל יהודי. וצריך אגב גם לדעת, זה אולי יפתיע אתכם, שבתוך כל איסורי עריות של הגויים, אז יש איסור של אשת איש, ואיסור של אחותו, ואיסור של אמו. אבל גוי לא אסור בביתו. אני מניח שהרבה אנשים לא יודעים את זה, אבל צריך לדעת, זה אכן כך. גוי, ביתו היא לא אסורה עליו. ולכן גם שמה, קודם כל שוב, זה לפני מתן תורה, לא תולו יהודי, וגוי לא אסור בביתו. עדיין, זה לא נראה טוב. זה נראה מכוער כל הדבר הזה. אז אנחנו רואים שכבר בהתחלה אצל אבא של רות המואביה, כלומר, אצל, אצל מי שרות המואביה יצא ממנו היה שמה... משהו שנראה גילוי עריות. אחרי זה יש לנו פה את הסיפור הזה של יהודה ותמר, שזה גם כן לא נראה טוב. שוב, היא כלתו, נכון, הוא מייבן, אבל... אחרי זה יש לנו את הסיפור של רות ובועז. רות ובועז, גם כן סיפור שם במגילת uh, רות. ואחרי זה יש לנו את הסיפור של ישי ואשתו, וזה שדוד היה נחשב בעיניהם לממזר, למרות שזה לא היה ככה. שוב, הכל היה נראה לא טוב, למרות שבמציאות הפנימית זה כן היה נכון. למה כל זה קורה? אז הארי הקדוש מגלה את הסוד הזה. בואו נראה את ההסבר לדבר כפי שהוא מתבאר על ידי גדולי המקובלים שמצטטים בעצם את הארי. אז נראה פה רק שני מקורות לזה. יש פה הרחבה אדירה, אבל נתמקד רק בדבר הזה. וזה ייתן הסבר וגם נחמה גדולה, כפי שתראו עוד מעט. על הזוהר יש פירוש שנקרא מתוק מדבש, אז שם הוא מבאר, הוא, הוא מבאר את זה בפרש, בספר בראשית, בפרשת, בפרשת, בפרשת וירא, בסיפור של סדום, בסיפור של לוט. אז הוא אומר ככה, סוד עניין, סוד עניין זה מה שכל השתלשלות דוד וזרעו ומלך המשיח הוכרח לבוא באופן זה. שמה, בסיפור של לוט ובנותיו, הוא. אז העניין הוא כזה. כי מעת שחטא אדם הראשון, אכילה מעץ עדה טוב ורע, נתערבו כל הנשמות טוב ורע בערבוביה ונבלעו בתוך הקליפה. זה המשמעות של האכילה מעץ עדה טוב ורע. הטוב והרע התערבבו, והערבוב הזה נכנס לתוך הקליפה. במשל, קליפה זה קליפה של הפרי. זה החלק החיצוני. והקליפה זה בעצם מה שנקרא בקבלה החיצוניות, הסטרא אחרא. עכשיו, בתוך הסטרא אחרא נמצאים ברשותה של הסטרא אחרא נשמות טובות, נשמות טהורות, שנמצאות שבויות בשבי הקליפה. והקליפה אינה מנחת את הנשמות הקדושות שנבלעו בה לבוא לעולם. היא לא רוצה לתת להם לבוא לעולם, כי כשנשמה מגיעה לעולם, בטח אם היא נשמה טובה, היא... פועלת לקיזוז וחיסול הרע. והואיל והרע רוצה להמשיך להיות, לכן הוא לא, כש, כשדברים יכולים להיות תחת uh, שליטתו, הוא לא נותן לנשמות האלה לצאת לעולם, כי הוא יודע שהם ימיצו לעולם הם יעשו תיקונים שבסופו של דבר יבטלו אותה, את הקליפה. לכן היא לא מניחה להם לבוא לעולם. והקליפה אינה מנחת את הנשמות הקדושות שנבלעו בה לבוא לעולם. אמנם, כשרואה הקליפה מקום מאוס ומטונף של זיווג אסור וטמא, חושבת שיהיה לה חלק ונחלה בזה על ידי זה שהנשמה תטנף עוד יותר, ואז היא משחררת את אותן נשמות שלמרות שהן נשמות טהורות או טובות, היא נותנת להם להיכנס לתוך זיווגים כאלה, כלומר להיות הפרי, להיות העובר של זיווגים מאוסים ולא ראויים. כי היא אומרת, במקום הזה, אם הנשמה הזאת, כלומר מהעובר שיוצא מהזיווג הזה, נכניס את הנשמה הזאת, הנשמה הזאת הואיל והגיעה מזיווג לא ראוי, היא תטומה, והיא תהיה עוד יותר, היא תהיה מקולקלת, ואז בעצם לא יהיה לנו סכנה ממנה שהיא תהיה נשמה טובה שתצא לעולם ותתקן. אמנם, כשרואה הקליפה מקום מאוס ומתונף של זיווג, אסור לטמא. חושבת שיהיה לה חלק ונחלה בזה על ידי שהנשמה תתענף עוד יותר, אז מנחת את הנשמה לצאת מתחת רשותה. שימו לב מה הוא אומר כאן, זה הגילוי של הארי. והקדוש ברוך הוא מרמה את הקליפה. הוא מסבב סיבות שהנשמה היא תצא מתחת ידה ותאיר את העולם בקדושתה. אז הוא מסר... מארגן סיטואציות, וזה המחשבות שעליהן דובר קודם בתחילת השיעור. אני חושב מחשבות. במחשבות האלה, המחשבה האלוקית לוקחת בחשבון כביכול את המניעה של נשמות קדושות לצאת לעולם כי הם נמצאים ברשות הקליפה. ואז הוא מסדר סיטואציה שהקליפה תחשוב, או כאן, אם הנשמה הזאת תצא ממקום כזה לא טוב, היא בטח תהיה מתומת ותתקלקל ולא תייצר קדושה והערה. והקדוש ברוך הוא מרמה את הקליפה, הוא מסבב סיבות שהנשמה היא תצא מתחת ידה ותאיר את העולם בקדושתה. עכשיו הוא מסביר, ולפי שנשמת דוד וזרעו היו נשמות גבוהות וקדושות, והקליפה לא רצתה להניחם לצאת מתחת ידה, לכן סיבב הקדוש ברוך הוא שהשתלשל זרע דוד מעמון ומואב, דרך זיווג מאוס, של שלוט עם בנותיו, ש... קשן כשנשתכר ביין, שיכור, מקיים יחסים עם בנותיו. אז חושבת הקליפה, לפי שחשבה, שעוד ייתנפו וייטמו עוד יותר. ואז הנשמות שהיא הסכימה שישתחררו ויהוו העוברים של אותו זיווג מאוס, היו נשמות גבוהות מאוד, שתקוותה של הקליפה הייתה שהם יתקלקלו וייטמעו עוד יותר. לפי שחשבה שעוד ייטנפו וייטמעו יותר, ומטעם זה יצאה נשמת מלך המשיח, כלומר דוד, שהוא האבא של האבא המ... של, של המלך המשיח, מהבכירה, לא מהצעירה, שהייתה יותר חצופה. לכן היא קראה לבן שלה מואב, זה מאבא שלי. אחותה הצעירה הייתה יותר עדינה, היא אמרה, בן עמי הוא שייך לעם שלי, אבל היא הייתה חצופה יותר, והיא גם יזמה את כל העניין, הבחירה, כן? ותומר הבחירה אל הצעירה. ומטעם זה יצאה נשמת מלך המשיח מבחירה שהייתה חצופה, הכל כדי לרמות את הקליפה, כדי שלא תעלה על דעתה שמכאן תצא נשמת המלך המשיח. וכל זה בא לאורות. איך הקדוש ברוך הוא מסבב סיבות על ידי תחבולות שונות להוציא רצונו הטוב מן הכוח אל הפועל. אז זה מסביר את מה שקרה שם עם בנות לוט, וזה מסביר גם את מה שקרה כאן. אמרנו, שום דבר שקרה פה הוא לא, לא נכון. גם שמה זה לא לא נכון. רק זה לא נראה טוב. והסיבה של הלא נראה טוב, זה כדי לרמות את הקליפה, שזה לא דבר פשוט. מה זה הקליפה? מה זאת אומרת לרמות? ולמה הקדוש ברוך הוא צריך לרמות אותה? הקדוש ברוך הוא הרי שולט בעולם והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אז הדברים הם מאוד נשגבים. כדי להבין את זה צריך להבין את הסוד של ההנהגה ואת תכלית הבריאה, וללמוד הרבה מאוד דברים כדי להבין. אבל מה שכתוב פה זה דברים מאוד רציניים. דבר אחרון שנראה זה את רבי צדוק הכהן, וזה נוגע לדברים שיכולים להסביר דברים שקורים בימינו גם כן, ולתת לנו תקווה גדולה, ואני אומר את זה כחלק מה רבי, רבי צדוק הכהן בצדקת הצדיק באות קי"א אומר כך, הוא מדבר על הדור שלנו, על מה שחז"ל כינו בסוף מסכת סוטה, דור של עקבתא דמשיחא, עקבות משיח. נראה מה הוא אומר. בעקבתא דמשיחא, העיקר הוא רק להוציא יקר מזולל. יקר זה יקר, זולל זה זול. כלומר, מהמקום הכי נמוך והכי מזולזל והכי זול, להוציא ממנו דבר מאוד מאוד יקר, מאוד נשגב, מאוד בעל ערך. בעקבתא דמשיחא העיקר הוא רק להוציא יקר מזולל, ורק במקום יצר הרע, ותגבור את עוונות. כלומר, הדור הזה של לפני משיח יהיה דור מאוד מאוד מקולקל. יצר הרע יעבוד שעות נוספות, תהיה תגבורת שלא שמענו עליה של עוונות. דווקא משם יבוא המשיח. ורק במקום יצר הרב ותגבור את עוונות, משם ייקחךך, משם, מהמקום הכי רחוק. די כאה, על ידי תשובה, על ידי תשובה. כמו שאמרו בחלק, בפרק חלק, אין בן דוד בא אלא בדור שכולו חייב. ונפש כזה, נשמה כזאת, הוא מחלקו של המשיח. וכן דוד המלך עליו השלום נקרא, שהקים עולה של תשובה. הרי דוד המלך היה בעל התשובה, אחד המדהימים ביותר שהיו מאז ומעולם. אחרי החטא של בת שבע, כשבא אליו נתן הנביא ואמר לו את המשל של כבשת, הר... כבשת הרש, כבשת הרש, הוא אמר, חטאתי, חטאתי, והוא עשה תשובה, הוא שילם על זה מחיר נורא, הבן שלו מת, זה שהיה מ... ההיריון הראשון של בת שבע ואחרי זה נולד שלמה, אבל הוא היה בעל תשובה, הוא הקים את עולה של תשובה. וכן דוד המלך היה, עליו, וגם אגב, החטא עצמו לא היה חטא מהסוג שאנחנו חושבים. יש בזה עריכות דברים ואין זמן עכשיו להיכנס לפרטים האלה, זה לא היה אשת איש, אבל עדיין זה היה נחשב לחטא, ותשובה של דוד, הוא הקים עולה של תשובה. וכן דוד המלך עליו השלום נקרא שהקים עולה של תשובה, כידוע, דכנסת ישראל, ירדיה, רוג, יורדות וכולי, רחמנא ליצלן. ובעקבי משיח, עכשיו אני מתייחס לדור שלנו, ובעקבי משיח, הנפשות מן הרגליים, כלומר, כביכול, כל הנשמות של כל בני אדם בעולם, היו באדם הראשון. וכל הנשמות מאז אדם הראשון עד היום, זה הרבה מאוד נשמות, היו כל הגוף, מן הראש עד למטה. עכשיו אנחנו נמצאים בחלק התחתון ביותר, בעקביים, הנשמות שכאילו נמצאות בעקביים, שהן הנשמות הנמוכות ביותר. ובעקבי משיח הנפשות מן הרגליים, ושם תגבור את הרע והיצר, כי העקב זה המקום הכי מרוחק מן הראש. ושמה, כלומר, אין שם היגיון, יש שם יצרים שפועלים, ושם תגבור את הרע והיצר. ולכך, דור של נפשות כאלה דווקא יזכו למשיח, כי זה באמת פלא. איך אנחנו נזכה למשיח בזמן שבדור של רבי עקיבא ושל רבי שמעון בר יוחאי, ואפילו של הארי הקדוש ושל כל הנביאים לא זכו למשיח. בדיוק אנחנו נזכה, אנחנו האנשים הצדיקים ביותר, אנחנו נמצאים במקום הכי שפל מבחינת המדרגה הרוחנית. יש ירידת הדורות. איך דווקא אנחנו נזכה למשיח? תראו מה הוא אומר. ולקח דור של נפשות כאלו דווקא יזכו למשיח. כמו שאמרו זיכרונם לברכה, טוב מאוד זה יצר הרע. וכן המשיח עצמו נולד ממקום כזה. כידוע מה שאמרו במדרש הנעלם בפרשת וירא, על בנות לוט ולוט עצמו, שהם שורש כוח יצר הרע, ומשם נצמח שורש בן דוד. אגב, בספרי קבלה כתוב שהרי לילות היו שני בנים, נכון? מואב ועמון. דוד המלך בא ממואב. מואב, תיקחו את הערך המספרי, הגימטריה של מואב, זה 49. מ, 40, ו, 46, א, 47, ועוד שניים, הב, 49. בהם שערי תומא, שורש הרע. מה שנאמר במדרש הנעלם על בנות לוט ולוט עצמו, שהם שורש כוח יצר הרע, ומשם נצמח שורש בן דוד. והיינו, שזהו תכלית השלמות, שיהיה אז, שיתהפך שורש הרע לטוב. ולכן כדי לתקן צריך להגיע מעומק הקלקול. וזו העבודה של משיח. משיח אגב, שוב, בגימטריה זה נחש, זה אותו מותיות, זאת אומרת, זה, זה אותו ערך מספרי. נחש, משיח, אז ח' וש' נמצאים בשניהם, ומ' וי' זה נ', אז זה הנחש והמשיח. והמשיח מתקן את קלקול הנחש, שזה הקלקול הראשוני, שיצר את כל הקלקולים אחר כך. והיינו שזה תכלית השלמות שיהיה אז שיתהפך שורש הרע לטוב. שזהו שחיטת היצר שאמרו בסוכה. והוא הנפש האחרון שבגוף, והיותר סמוך לרע בכל מיני תוקף, בכל העוצמה של הרע. ובעולם הזה, הדורות הולכים ומתק, ומתקטנים, אבל אז כשיתוקן יהיה בס, בטוב סוף מעשה במחשבה תחילה. ואלה הם המחשבות, זאת המחשבה. זה מה שאמר הנביא ירמיהו שראינו בהתחלה שם, אני חושב מחשבות. הם כל הזמן מתאבלים, על... כי הם רואים את, הרמות, את, את, את הדברים ברמה הנקודתית, ואני רואה את הדבר, אומר הקדוש ברוך הוא, ברמה הכוללת. לא מחשבותיי, מחשבותיכם. הקדוש ברוך הוא חושב את המחשבות, וזאת המחשבה הראשונית. אבל אז שיתוקן... יהיה בסוף, בטוב, בטוב סוף מעשה במחשבה תחילה, בסוד החיות רצו ושוב כמראה הבזק, שממקום שפוסק, משם חוזר ומתחיל להעיר, וזה נקרא אורו של משיח. ונעשה זה ראש, ונתהפכו התחתונים למעלה, הם יהיו עליונים. כלומר, הדבר הנמוך ביותר יהפוך להיות הדבר הגבוה ביותר, וכמו שאמרו זיכרונם לברכה וגמרא במסכת פסחים, עולם הפוך. ראיתי, כשאדם מגיע מפה, מעולם השקר, הוא מגיע להצצה אל העולם האמיתי, אז הוא רואה שהכל הפוך. מה שנחשב פה לרע, שם בעצם נחשב לטוב, והפוך. אבל מה, זה לא מה שנחשב. הרע בעצמו, כל עניינו, לא נברא הרע בעולם, אומר הרמח"ל, אלא כדי שישללו בני האדם. ולכן הרע בעצמו, ברגע שהוא מהווה את אותו אתגר, שאותו דוחים, אז מתוך עומק החושך מתגלה, מתגלה עוצמת האור. וזה מה שנקרא אורו של משיח, וזה מה שיכולנו לומר במסגרת השיעור הזה. כמו שאמרנו בהתחלה, זה דברים מאוד נשגבים. חלק גדול מהם כנראה אולי לא ברורים גם אחרי כל המאמץ שלנו לנסות בכל זאת להבין אותם. אני מוכרח לומר לכם שגם אני לא מבין בזה את כל הדבר. אז בוודאי אני לא יכול להסביר את זה. ו... אבל בכל זאת נגענו בסוגיות מאוד מאוד עמוקות בפרשה הזאת, פרשת וישב, בסוגיה של... סוד התהוות ממלכת, מלכות בית דוד, בעניין של יהודה ותמר. אז אלה הדברים, זה השיעור שלנו להיום. תודה לכם על ההקשבה. השיעור הוקלט, בעזרת השם יעלה לרשת, ותוכלו לראות אותו שוב, ולהעביר אותו לחברים שלא הספיקו להיות איתנו בשיעור.